ברשות מוריי ורבותיי, קהל קדוש, אנחנו השבת בעזר השם נקרא את הפסוק שמדבר על הרפואה של עם ישראל. זה לא רק פרשה של קריעת ים סוף, זה גם הפרשה שמדברת על הגנה מרפואה. ולמה זה חשוב כל כך? מכיוון שכמובן שמענו שיש, לא משנה מה, ויאמר, אם שמוע תשמע לכל אדוני אלוהיך, בישר בעיניו תעשה, והאזנת למצוותיו, ושמרת כל חוקיו, כל המחלה אשר שמתי במצרים, לא אשים עליך כי אני אדוני רופאיך. אז צריך לזכור את זה. גם אמר לי יהודי יקר מצפת בשם שמואל טויסטר, זאת אומרת, אתה יודע שהמכה שבסין זה מכת בכורות? זאת אומרת, לא מכת בכורות. אומר לי, בסין כולם בכורים. יש רק ילד אחד. אז זה בכלל לא אשים עליך. אבל האמת היא שאני כל הזמן חשבתי שעם ישראל צריך להתפלל עליהם, להביא רפואה לעולם. בימינו, העולם משפיע אחד על השני, ובכלל, רחמנות. אז יש, צריך להתפלל, כתוב שלעתיד לבוא יצא מעיין מן המקדש, והמעיין הזה יהיה נחל, ועל הנחל יעלה מזה ומזה כל עץ פרי, והיה פריו למאכל ועליו לתרופה. למה לתרופה? כי מימיו מן המקדש הם יוצאים. יש משהו במקדש שהוא לא רק שער השמיים, והוא לא רק שערי תפילה, ולא רק מעיין של תורה. יש במקדש גם מקור של חיות גדולה. חיות, חיוניות גדולה. כל החיוניות שמגיעה למציאות היא מגיעה מהמקדש. ולכן כל המחלה ששמתי במצרים לא אשים עליך. זאת אומרת, יש, ככל שאנחנו יותר דבוקים למעיין המים החיים שיוצא מקודש הקודשים, כך יש יותר חיות, יותר רפואה, יותר בריאות בעולם. יהי רצון שממקור הקודש תבוא ברכה לנו, לכל העולם כולו. יש, אם אתם יודעים שיש שתי ברכות, יש ברכה אחת, אנחנו מברכים רופא חולה עמו ישראל בתפילת 18, ויש באשר יצרנו רופא כל בשר. רופא כל בשר הוא מפליא לעשות, שבאמת הרפואה שיש לכל בשר זה פלא גדול. כי הקדוש ברוך הוא כל הזמן בורא רפואות, עושה חדשות, הקדוש ברוך הוא פועל ישועות, הוא כל הזמן ממציא רפואות חדשות. למה ממציא רפואות? כי ככל שהעולם יותר מתקדם, אז יחד עם ההתקדמות שלו, גם כן באות מחלות, ככה זה. כאשר אתה משקה שדה, אז צומחים גם החיטים וצומחים גם הקוצים. ולכן צריך תפילה, תפילה מיוחדת, שכשעם ישראל עולה ומתקדם, אז כל המחלה אשר שמתי במצרים לא אשים עליך כי אני השם רופאיך. יש עוד דבר מאוד מעניין בפרשה, צריך לשים אליו לב, כתוב, שכשהמצרים רודפים אחרי עם ישראל, אז יש שלוש פסוקים שכל אחד מהם 72 אותיות, אחד מהם זה ויבוא בין מחנה מצרים ובין מחנה ישראל, ויהי הענן והחושך ויער את הלילה ולא קרב זה לזה כל הלילה. מדובר על הענן שהיה בפניהם, וישא מלאך האלוהים הולך לפניהם, הולך מאחוריהם, ויבוא בין מחנה ישראל ובין מחנה מצרים, ויהי הענן והחושך ולא קרב זה לזה כל הלילה. אנחנו בדרך כלל נוהגים לפרש, ובצדק,
בשביל מה היה הענן עומד בין מחנה מצרים ובין מחנה ישראל? כדי להגן על עם ישראל מפני האבנים והבליסטראות שהיו זורקים המצרים על עם ישראל. אבל מי שמתבונן, יש פה לא רק הגנה. יש פה גם הבדלה. כן? ויבוא בין מחנה מצרים ובין מחנה ישראל, והיא הענן והחושך והיה את הלילה, ולא קרב זה זה כל הלילה. למה לא קרב זה זה כל הלילה? אנחנו, קשה לנו לזכור את זה, אבל זה באמת נכון. זאת אומרת, קשה לנו להבין, קשה להאמין. קשה להאמין שעם ישראל היו בו אנשים שחשבו לחזור למצרים. כי אם היו אנשים מאמינים, כתוב בהם, ויצעקו בני ישראל השם, כשהם ליד ים סוף. זאת אומרת, הם מאמינים בהשם, ויאמינו בהשם ומשה עבדו, נכון? אף על פי כן, כתוב אחר כך, אמרים, הם מבלים כברים במצרים, לקחתם למות במדבר, מה לא תעשו לנו, יוצא להם במצרים? כבר אמרנו לך, המצרים, חדל ממנו ונעבדת. את בני ישראל, שבוע אחרי יציאת מצרים, רוצים לחזור למצרים. מה זה לחזור למצרים? מתאמה בין המצרים. לא רק אז, יש מספיק הזדמנויות לערך 40 שנה שהם רוצים לחזור. מה עושה הקדוש ברוך הוא? כדי שלא מישהו מהם, מחמת הפחד של אותו שעה, יחזור לכיוון מצרים, בא ענן, מבדיל, שלא קרב זה על זה כל הלילה. כדי שחליל לא בשעת משבר זאת, לא יישברו עוד אנשים וירצו לחזור למצרים. מספיק 4-5 נשארו במצרים, נטמעו שם, רצו להישאר בתוכם ומתו בשלושת ימי האפלה. די בזה, לא צריך יותר מזה. ולכן הענן דואג שישאר הבדל בין עם ישראל לבין המצרים. שיהיה הבדלה, שלא יתרבבו ביניהם. עלול לך להתרבב, מישהו יגיד עליי, אני עובר צד. לא, אין את האפשרות. כי הקדוש ברוך הוא, כי עם לבדד ישכון ובגויים לא יתחשב. אנחנו נדבר היום בעזרת השם לקראת ט"ו בשבט בשבוע הבא, על כמה וכמה הלכות שקשור לברכות. אני יודע, כולכם בקיאים בהלכות ברכות, למדתם מי... פשוט. אבל יש כמה וכמה דברים שאנחנו בדרך כלל מתקשים בהם, לא מתקשים, לא אז נחזור ביחד על הלכות של הלכות ברכות. כולנו יודעים שעל דבר שאין גדולו מן הארץ, מברכים שהכל. מה זה ברכת שהכל? יש שני סוגים בברכת שהכל. זה אדם צמד צריך לזכור. יש ברכת שהכל אחת, שהיא ברכת שהכל, שאדם מברך על דבר שהוא לא יודע, כל דבר שהוא מוסמק לברכתו, אומר השולחן ערוך, מברך שהכל. אבל זה ברכה שהיא סוג של בדיעבד כזה. עדיף תברך את הברכה הראויה. אתה לא יודע את הברכה הראויה, תברך שהכל. אבל יש שהכל שמברכים על מים. שם שהכל הזה הוא מאוד משמעותי. למה? כי זה הברכה. כי המים עניינם להחיות כל דבר. וכל פרי, כל תפוח, כל אדם, כל אדמה, הכל מתחיה בעקבות המים. ואומר האריזל שהכל נהיה בדברו בסוד על כל מוצא פי השם יחיה האדם. כי בדבר פי השם הכל נעשה במעשה בראשית. כי כל דבר שהיה רוצה היה אומר יהי כן ויהי כן. וזה נקרא מוצא פי השם. והדיבור הזה, מוצא פי השם, הרוחניות של האמירה היה מתלבש בכל דבר ודבר, ובכוח זה הדיבור היו כל הברואים. ובכוח זה יחיה האדם והבהמה והצומח והדומם. וזה שתקנו ברכת הנהנים, שהכל נהיה בדברו, כי זה כולל את כל הרוחניות כולו. זאת אומרת, כל הברכות כולם, מה עניינם? שאתה רואה, הנה, פה... איזה כוס מיץ, אתה בעיניך רואה את המיץ, נכון? אבל באמת מה מחיה את המיץ הזה? מוצא פי השם מחיה אותו ומתלבש במיץ תפוזים.
אז אם כן, כשאתה מברך שהכל, אתה מתכוון לא רק למיץ שאתה רואה בעיניך, אלא מה שמחיה אותו, ואתה מחיה את כולם. ובזכות החיות שיש במיץ תפוזים הזה, הקדוש ברוך הוא גם מחיה אותך. אז זה מוצא פי השם שנמצא בכל דבר ודבר. על זה אתה אומר שהכל, כל דבר, נהיה בדיבור, במוצא פי השם. זה ברכת שהכל נהיה בדברו, שאדם צריך תמיד לשים לב שהוא אומר אותה. ברכת בורא נפשות שאומרים בסוף, זה תיקון נפשות המגולגלים בצומח ובעל חי וכל דבר, ובברכה הזאת אנחנו מרומים גם אותם. אז אם כן, הברכה הזאת היא ברכה מאוד משמעותית, שאנחנו אומרים אותה לפעמים ככה, כבדרך אגב, ולוואי נזכה תמיד לומר כל ברכה ממש כמו שהיה מלמד אותנו חמיד הצד כעליו השלום. כל דבר, ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. כל שליש מהברכה, תתבונן בו, תשים לב מה אתה אומר ותברך. המשנה אומרת שחוץ מהדברים האלה, יש עוד כמה דברים שמברכים עליהם שהכל נהיה בדברו. למשל, על נובלות. מה זה נובלות? נובלות זה תמרים שנפלו מהעץ, הם לא בשלים כל צורכם, מה שנקרא בוסר קצת, כן? מכיוון שהוא לא במדרגה שלו, הוא בורא פרי העץ, הוא עץ, נכון? אתה אוכל אותו, ואתה גם מברך עליו. אבל אתה לא מברך עליו בורא פרי העץ, מכיוון שהפרי הזה לא במדרגה הראויה שלו. אנחנו נראה את הדבר הזה גם במקרים אחרים, שאדם אוכל דבר שצריך לבשל אותו, ואוכל אותו חי. אז גם שהוא פרי עץ, מכיוון שאתה ירדת מדרגה, דהיינו, במקום שהפרי הזה תאכל אותו בצורה הראויה, אתה אוכל אותו בצורה שהיא פחות ראויה, כן? אז אתה מברך עליו שהכל נהיה בדברו. אם הוא בכלל לא ראוי, כן? אומר על זה בית יוסף, אם הפרי הזה בכלל לא ראוי, לא מברך עליו בכלל. אותו דבר, לחם. אם אדם אוכל פת שאיפשה, זאת אומרת, זה לא שהיא לא ראויה בכלל לאכילה, כי אם בכלל לא ראויה לאכילה, לא מברכים עליה בכלל. כן? יש לך לחם שעלה עליו טיפה עובש. אתה חושב, זה לחם, נכון? אני אברך עליו, המוציא לחם מן הארץ. אבל מכיוון שהוא כבר לא במדרגה שלו, הוא ירד מדרגה, הוא כבר התאפש. כן? אבל מה? בשאלת אותך, כי אתה יכול לאכול אותו, אין לך משהו אחר לאכול, אתה אוכל אפשר עובש, אתה לא אוכל. אתה מגרד את העובש, אתה עושה משהו. אבל עדיין, זה לא רוב בני אדם, פת שהיא פשעה, לא אוכלים אותה. אתה שאתה אוכל אותה, אתה מברך עליה רק שהכל ולא מוציא לחם מן הארץ, כי אין לה חשיבות של לחם. אגב שהייתה לה קודם חשיבות, מכיוון שהיא פשעה, אתה לא אוכל אותה. אותו דבר, אוכל שהתקלקל, אוכל שהתקלקל, עדיין אפשר בשעת חק לאכול אותו, הוא לא התקלקל לגמרי, הוא קצת התקלקל, גם שאתה היית צריך לברך עליו, על האור הזה זה מזונות, אבל עכשיו מכיוון שהוא קצת ירד ממדרגתו, והוא לא במדרגה שאתה אוכל אותו קודם, אתה לא יכול לברך עליו מזונות. יש לך פרי, שאתה צריך לברך עליו בורא פרי האדמה, או בורא פרי העץ, הוא התקלקל, הוא לא ראוי, אתה אף על פי כן, הוא לא התקלקל לגמרי, אבל ברכתו, שהכל, כי הוא ירד ממדרגתו. יש עוד הלכה, אנחנו לא מברכים על חגבים. למה? אנחנו לא אוכלים חגבים. אבל אם אדם אוכל חגבים, סיפר לי מישהו שהיה במרוקו, הוא אומר, נולד שמה, גדל שמה, הוא אומר, שמה זה מצוי, שיש מכות הרבה. אומר, כשהיה מכת הרבה, היינו חיים מהחגבים. אמרתי לו, אבל יש את הפסק של אור החיים הקדוש. אור החיים הקדוש פסק לא לאכול הרבה. למרות שכתוב בהלכה שמותר. ושמעתי מאבא עליו השלום שאומר, שמאז שאור החיים הקדוש פסק לא לאכול הרבה, יותר לא היה מכת הרבה בזמנו. הקדוש ברוך הוא אמר, מה, אור החיים פסק, לא יהיה לאנשים מה לאכול, אז מה נעשה? אז לא הביא יותר מכות הרבה ב...
תקופת אור החיים הקדוש, אבל דורות שאחריו היו. אז במשנה כתוב שעל הגובה, דהיינו על הרבה, מברכים שהכל נהיה בדברו. רבי יהודה אומר, כל שהוא מין כללן מברכים עליו, והלכה כחכמים שכן מברכים עליו. למה? האדם רעב, הוא אוכל. מה לא תברך? תברך. כן? מה אתה לא מברך? אבל אף על פי שהוא באמת בעיקרו מין כללה, עכשיו בשבילך הוא מין ברכה. עכשיו אתה אוכל אותו ואתה נהנה ממנו. ומכאן למדו לכמה דברים. למשל, אדם שיש לו אולקוס ורוצה לאכול פלאפל. יברך או לא יברך? מצד אחד, זה בשבילו זה לא ברכה, זה כללה. כן? אבל עכשיו שהוא אוכל, הוא נהנה מזה. זה מסביע אותו, זה טוב לו. אז מברך עליו, למרות שבכללי הוא מין כללה. כן. אז זה דין של נתקלקל. יש דין נוסף. אם אני אשאל אתכם, מה מברכים על פלפל שחור? תגידו, מה זאת אומרת? זה פרי העץ, נכון? צריך לברך עליו בורא פרי העץ או בורא פרי אדמה. תלוי איזה סוג. מה מברכים על כמון? מה מברכים על זנגביל? מה מברכים על תבלינים? אז זה לא פשוט בכלל. קודם כל, השולחן ערוך אומר, על מלח או מי מלח, מברכים שהכל, הכוונה בתנאי שזה לא יותר מדי מלוח, שאפשר עדיין לשתות את זה. על פלפל שחור וזנגביל יבשים, ומביא פה עוד רשימה שלמה של תבלינים, וכל כיוצא בהם שאין דרך לאוכלם אלא על ידי תערובת, אם אוכל אותם, אין מברך עליהם כלום. אדם אוכל פלפל שחור, לא מברך עליו. אף אחד לא אוכל פלפל שחור. מה אתה אוכל פלפל שחור? פלפל שחור אוכלים אותו, כשזה חלק מתבשיל. אתה רוצה לטעום אם זה פלפל שחור או פפריקה חריפה או פפריקה מתוקה? אתה לא מברך על זה. כי כל דבר שאין דרך לאכול אותו, לכן לא מברכים עליהם כל עוד הם בפני, אבל אם הם לא בפני עצמם, אם אתה מערב אותו בדבר אחר, בוודאי שאתה מברך עליו. ועל שולחן ערוך כותב, על תבלינים שכן רגילים לאכול אותם. למשל, פטרוזיליה. זה באמת סוג של תבלין, נכון? אז אתה מברך עליו, מכיוון שזה דבר שאתה רגיל לאכול אותו. זה כמו קרפס. כמו שקרפס הוא באמת סוג של תבלין. בדרך כלל משתמשים בזה כתבלין, אבל לא תבלין יבש, אלא תבלין לך. הדבר שהוא כתבלין לך, הוא ראוי לאכול אותו, וכך כותב כף החיים, ובאמת זה גם שולחן ערוך כותב את זה. על סוכר וקנה סוכר. על סוכר, כל אחד מבין שהברכה היא שהכל, מכיוון שהוא השתנה ממדרגתו הראשונה. אבל מה מברכים על קנה סוכר? קנה סוכר לכאורה, היינו מברכים עליהם בורא פרי האדמה, נכון? אבל מכיוון ששוב, אתה לא אוכל את הפרי, אתה רק מוצץ את המשקה שטמון בתוכו, לכן הברכה שלו, שהכל, וכן המוצץ קנים מתוקות, ברכתו שהכל, ולא מברך עליהם בורא פרי האדמה. מיץ לימון, מיץ לימון שוב, מיץ לימון זה סוג כמו פלפל. מכיוון שמיץ לימון בדרך כלל רוב בני אדם לא שותים אותו כמות שהוא, אלא אם כן הוא עם סוכר. לוקח מיץ לימון וסוכר, אתה שותה אותו, אתה מברך שהכל יחד עם מים. אבל מיץ לימון בפני עצמו, מיץ לימון בפני עצמו, מי יכול אותו? אמנם אומר כף החיים, שיש סוגים שונים, כן? יש סוגים שאפשר לשתות אותם, לאכול אותם, כי הם לימון מתוק, קראו לזה פעם. זה לא ממש, זה עדיין לימון, יש לו חמיצות, אבל לא לגמרי חמוץ. הוא חמוץ מתוק כזה, יש כאלה שרגלים לאכול אותם, על אלה כן מברכים. אבל הלימונים שיש בדורנו, הלימונים הרגילים שאתם קונים אותם, אם אדם אוכל לימון, לא מברך עליו, תזכרו את זה. זה נדע שזה משונה, אנשים אומרים, רגע, אני נהנה. מה אתה נהנה? אתה לא נהנה, אתה אולי צריך, אולי זה רפואה בשבילך, אבל על זה לא מברכים. כמהין ופטריות. כולנו יודעים שעל כמהין ופטריות מברכים עליהם שיהיה הכל. זה כתוב
בגמרא. ובאמת, דבר מעניין, למה נקרא רווחים להמשיע הכל? כי הגמרא אומרת, הוא יונק מהאדמה, אבל אין גידולו מהאדמה. כן? מיר ברא במערקה, מערה, מין כלויין כמערה. למה? על מה הם גדלים? הם גדלים על הריקבון שבתוך האדמה. עץ רקוב, גדולות עליו פטריות. בעלי חיים, גדלים עליהם פטריות. הם יונקים את החיות מדבר שכבר היה חי ואיננו, אבל הם לא יונקים מהאדמה עצמה. ראיתי פעם איזה מאמר מעניין שכותב שהפטריות הם למעשה על גבול החי. למה על גבול החי? מכיוון שפטריות שאנחנו רואים בדרך כלל זה מושבה שלמה. אתה רואה פטריה אחת, או אתה רואה כמה פטריות מפוזרות ביער, אבל רוב הפטריות שנמצאות בשטח אדמה, יכולות אפילו בשטח של שכונה שלמה. הם למעשה מושבה אחת של פטריות, שכולם יונקות מאותו תפטיר, והן מתקשרות ביניהן. ופעם אחת מישהו חקר ומצא שיש הרבה חוכמה במרקם הקורים שמחברים אותם ביניהם, שאפילו מחשב לא יכול לתכנן את המרקם הקורים שמחברים אותם, ממש כמו כביש ראשי, כביש צדדי, כביש ללא מוצא, כביש חד סטרי, כל המרקם. זאת אומרת, יש להם איזשהו מערך חושב, כמו בעלי חיים, הרבה יותר מצמחים. גם צמחים יש להם מרקם חושב, אבל המרקם החושב בצמחים הוא שונה מאשר בפטריות שהן כאילו מדרגה אחת מעל, והוא באמת מציין שם באותו מחקר מעניין את הגמרא הזאת שאומרת שכמהין ופטריות ברכתם שהכל. כמהין, אני יודע שרוב האנשים לא מכירים מה זה כמהין, עד היום לא הצליחו לגדל אותם בארץ, זה מביאים אותם מהנגב, כן? זה סוג של גידול שגדל מתחת לאדמה, כמו שורש כזה, קוראים לזה היום קימי, אבל זה כמהין באמת, וזה גם דבר שאין גידולו מהאדמה, הוא לא יונק מהאדמה, אלא הוא מיר בורא בו מערה, זאת אומרת הוא גדל מתוך ריקבון שקיים בתוך האדמה, גם הוא דבר ברכתו של הכל. להזכיר דבר אחד, הזכרנו את סין, נזכיר את סין עוד פעם. יש הוראה של הרבנות הראשית לישראל לא לייבא פטריות מסין. כבר כמה שנים, מה הטעם? מכיוון שפטריות, בדרך כלל שמגדלים אותם, גדלים אותם על מצה. מצה שמורכב מריקבון של קש ותבן וכדומה, מעורבב עם פסולת של לולים שמציסים אותו ואחר כך שמים בו נבגים, הם נוצר תפטיר ואחר כך גודל לתפטיר הזה פטריות. אז בדרך כלל, ברוב המגדלים, משתמשים במצה פעם אחת או פעמיים, מקסימום שלוש, אחר כך זורקים אותם ומביאים מצה אחר. אבל בסין מגדלים הוא על ארבע פעמים וחמש פעמים, והבעיה שהמצה הזה בשלב מסוים מטליה. הוא מטליה והתולעים עולים ונכנסים בתוך הדפים של הפטריה. אז מכיוון שבסין נוהגים לגדל על המצה הזה כמה פעמים, יש איסור יבוא של פטריות מסין. והדבר הזה אדם צריך לשים לב. הבן איש חי כותב שלא נהגו בבגדד לאכול פטריות, מחמת החשש הזה של החרקים. היום שמגדלים בארץ פטריות, נזהרים מחרקים. אני אספר לכם שפעם אחת הייתי אצל מגדל אחד גדול, מראה לי את כל החדרים שמגדלים מהם פטריות, זה כמו מקררים כאלה, ארוכים, אתה רואה שם מגשים ענקיים, משטחים ענקיים של פטריות. הוא אומר לי, דע לך, במקום הזה אין שום חרק. שום חרק לא נכנס לפה, הכל נקי, הכל זה.
ואני מסתכל על הפטריה, ואני רואה את החרק מטפס מלמטה, בולה למעלה. אני מסתכל ושומע, טוב, את צוחק. אומר לי, מה אתה צוחק? אמרת, תסתכל. וואו, הסתכל, נבהל. אמרתי לו, אתה יודע מה הקדוש ברוך הוא שלח את החרק הזה? שלא תהיה בטוח בעצמך כל כך. תשמור. אנשים קונים, לא נזהרים, לוקחים את הקופסה של הפטריות, זורקים אותה לתוך הסיר, ואם אתה לא נזהרת ויש לך חרקים, שמה הוא שם לך את זה? כדי שתיזהר. זה במקרה הביא לך אותו פה, שאתה יושב פה ומדבר איתי, וזה מול העיניים שלך עולה. אני אומר לכם שבדרך כלל צריך הרבה זהירות בדברים האלה. אז מה שמגדלים בארץ מאוד נזהרים בזה, וברוך השם, נזהרים שלא יהיה בפטריות חרקים, ולא לא מגדלים על מצע אחת כמה פעמים, אבל במיובאים צריך מאוד להיזהר, זו הסיבה שאנחנו היום ברבנות לא מאשרים יבוא פטריות מסין, אלא אם כן, זה יש גידול מיוחד. עוד אומר השולחן ערוך, על מרק מברכים עליו שהכל. במרק יש, אפשר לתת שיעור שלם רק על הלכות מרק. מרק עם מטריות, מרק עם אורז, מרק עם ירקות, מרק בשר, מרק עוף, מרק עוף וירקות, ירקות ועוף, מרק עם שקדים, כמה שקדים, יש לזה דרשה שלמה. בגדול, כששולחן ערוך אומר על מרק מברכים עליו שהכל הכוונה מרק עוף, כן? מרק ירקות, אז יש שני סוגי מרק ירקות. יש מרק ירקות שאתה לא רואה את הירקות. ויש מרק ירקות שאתה רואה את הירקות. מרק ירקות שאתה לא רואה את הירקות, כן? נגיד מי סלק, מה ברכתם? אז יש בשולחן ערוך שתי דעות. אומר השולחן ערוך, פירות ששרעם או בשלם במים, בין אם זה מתוק כמו מרק פירות, ובין אם זה מלוח כמו מרק רגיל, אף על פי שנכנס טעם הפרי במים, אינו מברך על אותה מים אלא שהכל. והראש כתב, דאפשר שנכנס טעם הפרי במים, מברך עליהם בורא פרי העץ. כן? אותו דבר למי שריית סימוקים ותאנים. כן? לפי סתם דעת השולחן ערוך ברכתו שהכל, לפי דעת הראש ברכתו בורא פרי העץ. כן? אז לכן, במרק אנחנו מספק מברכים גם על מרק פירות, שיש בו טעם פירות, אבל אתה לא רואה את הפירות בפני עצמם, ברכתו שהכל. אבל אם יש לך מרק ירקות, ששם הירקות זה עיקר, כן? במקרה הזה הוא מברך רק בורא פרי העץ, ולא שהכל, רק בורא פרי העץ ולא שהכל. ואם זה ירקות, אם זה ירקות של אדמה, אז רק בורא פרי אדמה, ולא שהכל. למשל, מרק אפונה. מרק אפונה בדרך כלל, האפונה היא עיקר, תלוי כמה, בצורת הבישול שהאישה מבשלת. והמים הם התפל. אז אתה לא מברך שתי ברכות, גם וגם, אלא רק ברכה אחת, והיא ברכה בורא פרי אדמה או בורא פרי העץ. לרוב זה, לרוב זה בורא פרי אדמה. אותו דבר במרק פירות, שאתה רואה את הפירות עצמם, אתה מברך עליהם את הברכה העיקרית ולא את הברכה המשנית. מה מברכים על מרק עם מטריות או על מרק עם שקדים? כן? אז זה תלוי בכמות היטריות והשקדים, ממש כמו שדיברנו מקודם על ירקות. אם היטריות זה עיקר, אתה מברך על היטריות מזונות ואתה פותר את המרק. אתה לא מברך שתי ברכות, אלא ברכה אחת. ברכה אחת על היטריות, וזה פותר. אם השקדים הם העיקר, אתה מברך על השקדים ואתה פותר את המרק. אבל אם השקדים הם תפל, אתה מברך על המרק ופותר את השקדים. שוב השאלה, בתפל ועיקר זה הכמות והבן אדם, כן? מה שהוא מתכוון לאכול. בדרך כלל יש ילדים, לוקחים מרק, שמים קצת מרק ו... שתי שכבות שקדים. זה ודאי ברכתו מזונות והמרק נפטר. כי בשבילהם השקדים זה העיקר. הוא לוקח את השקדים בשביל שיזין אותו. השקדים זה לא בשביל הפריחות שלהם, אלא כדי שזה יהיה להזין אותו. לכן הוא מברך עליהם בורא מיני מזונות ופותר את העיקר.
במרק אורז, כן, גם כן אותו דבר. אם מרק אורז, האורז ניכר, והוא הרוב, ברכתו מזונות, ואם הוא מרוסק ונהיה כמו עיסה, אז זה לא כמו מרק ירקות, שהכל. ואם הוא, לפי הרב כותב בחוברת ברכות הנהנים, שמנהג בגדד היה לברך על מרק אורז, בורא מיני מזונות. יש שאלה, מה מברכים על קורה? מה זה קורה? זה דבר שהיום מקובל להביא ב... זה לבבות דקל. השולחן ערוך כותב, הקורה, דהיינו, הוא ערך, אני תווסף באילן בכל שנה, דהיינו, הליבה של, של הגזע, מברך עליו שהכל. למה? כותב הבית יוסף, מכיוון שהעיקר בנטיעת הדקל אינו אלא מפני התמרים. ממילא הפרי, הקורה לא נחשב פרי, וילקח אינו מברך אלא שהכל. זאת אומרת, אם אתה רואה את הלבבות דקל שמביאים לפעמים בשולחן, ואתה רוצה לאכול, הברכה שהכל. אבל בימינו יש אומרים שהקורה, היום הקורה שמוכרים אותו, נוטעים אותו במיוחד לצורך הקורה. זאת אומרת, זה לא גידול שמגדלים תמרים סתם, והקורה הוא נלווה שלא המטרה של הגידול, אלא המטרה של הגידול הוא הלבבות דקל. במקרה כזה, הברכה היא בורא פרי העץ, כי זה הפרי, כמו שאתה על חסה, אתה מברך בורא פרי אדמה. למה אתה מברך בורא פרי אדמה? הרי זה, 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 הפרי, זה העץ עצמו. זה לא פרי של, של העץ. זה לא גודל כמו פרי, כמו תפוח. אתה אוכל את העלים עצמם. וכיוון שהעלים עצמם הם הפרי, אתה מברך על העלים בורא פרי אדמה. אותו דבר פה. אם הקורה עצמו הוא הפרי, אתה מגדל את הדקל לצורך הקורה, לצורך הלבבות דקל, הברכה היא בורא פרי העץ. איך אני יודע? האם מגדלים או לא מגדלים? אם אתה יודע, אז אתה מברך על זה בורא פרי העץ. אם אתה לא יודע, מספק, מברכים, כל דבר שלא יודע את ברכתו, מברך עליו שהכל נהיה בדברו. מה? לא, לא יודע איך הם עושים. אם עוקרים זה כבר לא שווה. זה לא... מה? עולה. כן, לגבי עולה. על לולבי גפנים... מה זה לולבי גפנים? זה כמו, שוב, בגפן יש את עלי גפן למשל, זו דוגמה שכולנו יודעים. אם אתה אוכל עלי גפן, אז עלי גפן, דו לכם, בדרך כלל לא כדאי לאכול עלי גפן בכלל. מוכרים לכם עלי גפן המולאים, מניסיון. אני זוכר שכמה פעמים דיברתי עם כמה גופי כשרות שמשווקים את זה, שאלתי אותם, איך אתם בודקים את עלי גפן מחרקים? הרי עלי גפן זה דבר מלא חרקים, והבעיה בחרקים של עלי גפן זה לא שהם מטיילים על העלים, אלא שהם חודרים מנהרות בתוך עלי גפן עצמו. אני זוכר שפעם דיברתי עם אחד הבדצים, אמר לי, לא ידענו, סליחה, אנחנו יותר לא עושים את זה יותר. אבל אני אומר לכם, צריך לדעת, אם אתם עלי גפן ממולאים באורז, אם זה עלי גפן שהם באמת... הם באמת נקיים מחרקים, כן? אז מברכים על עלי גפן המולאים באורז, בורא מיני מזונות. למה? מכיוון שהעיקר זה האורז שבפנים, המילוי שבפנים, כן? ואם זה ממולא בבשר, אתה מברך עליו לפי המילוי שבתוכו. אתה לא מברך על העלה שהוא המילוי שלו. אותו דבר עם כרוב ממולא באורז, אתה מברך עליו לפי המילוי שבתוכו, לא לפי העטיפה שלו. אבל בכל מקרה צריך לדעת, עלי גפן, לא יודע איזה כשרות יש להם, אני עוד לא ראיתי בחיים עלי גפן כשהכשרות שלהם בסדר. לא ראיתי אף פעם דבר כזה. גם מופיע בכשרות כזה, כל פעם שאני ראיתי עלי גפן, התקשרתי לרב המכשיר, שאלתי אותו איך אתה מכשיר את זה. מעולם לא קיבלתי תשובה, מניחה את הדעת. לכן אני מציע לכולכם, אל תאכלו עלי גפן. לא ככה, לא אחרת. לא עם הכשר כזה, לא, אפילו לא עם בדצים אל תאכלו.
מניסיוני, לא נמצא אחד עדיין שיודע איך עושים עלי גפן עם אורז, או עם מילוי אחר, שזה נקי לגמרי. ובכל מקרה, הברכה כמו שאמרנו. על איסבא דדברה, יש בזה מחלוקת בין השולחן ערוך לבין האריזל, האמת היא שמי שמתבונן זה לא מחלוקת. ככלל, איסבא דדברה שאינם נזרעים, נגיד אתה הולך בשדה, אתה רואה זעתר. זעתר לכאורה, אתה אמור לברך עליו בורא פרי האדמה, נכון? אבל, אומר השולחן ערוך, כל איסבא דדברה שאינם נזרעים, ברכתם של הכל. למה? והטעם, זה לא חשיב לברך עליהם בורא פרי העץ או בורא פרי האדמה. כתב, והביאו המגן אברהם, אבל כתב המגן אברהם, דבר שטוב לאכילה פרי גמור, אף על פי שגדל לנס רק מברכים עליו. האריזל כתב, שמחמת החשיבות שלהם כן מברכים עליהם. כן? לכאורה זה נראה כאילו זה מחלוקת ביניהם. אבל הטעם הוא, מכיוון שהיום יש יותר חשיבות לאיסבא דדברה. הרי כל הטעם הוא טעם של חשיבות, נכון? אז אם יש לדבר הזה חשיבות, נלך אם אתה למשל, הלכת בשדה, אף אחד לא זרה, יש שם עץ תפוחים. ואתה אוכל את התפוח, אתה לא מברך על זה בורא פרי האדמה, שהכל נהיה בדברו. אתה מברך על זה בורא פרי העץ, למרות שהוא לא נזרע. למה אתה מברך עליו? כי הסוג הוא סוג של חשיבות, נכון? אז השאלה היא שיש לחשיבות. ברגע שהדבר הזה קיבל חשיבות, אז ברגע שהדבר קיבל חשיבות, החשיבות שלו לברך עליו את הברכה שלו כמות שהוא. אז לכן היום נוהגים לברך על כל איסבא דדברה את הברכה שלו. דהיינו, אתה אוכל זעתר, אם אתה אוכל אותו בפני עצמו, ואתה נהנה ממנו, אז אתה מברך עליו בורא פרי האדמה, ואם זה עץ, אתה מברך עליו בורא פרי העץ, ואם זה תבלין, שהוא לא ראוי לאכילה, אדם לא אוכל זעתר בפני עצמו, באמת זעתר לא אוכלים בפני עצמו, אז אתה לא מברך עליו את הברכה שלו של בורא פרי העץ ובורא פרי האדמה, אלא כמו שהוא, אבל אם יש דבר שהוא באמת יסבד את הרבה שאתה כן אוכל אותו, אתה מברך עליו את הברכה שלו. דלעת. דלעת, אומר השולחן ערוך, דלעת מברכים עליה שהכל. אם וישלו אותה, מברכים עליה בורא פרי האדמה. למה? מכיוון שעיקר החשיבות של הדלעת היא כשמבשלים אותה. כששמים אותה במרק או מבשלים אותה, עושים ממנה תבשיל. אבל אם אתה אוכל את הדלעת, אתה אומר, רגע, זה הפרי, זה על זה, לא. בורא, הפרי ננתה על דעת לאכול אותו כשהוא מבושל. לא על דעת לאכול אותו כמות שהוא. מכיוון שעל דעת, הוא ננתה על דעת לאכול אותו מבושל, אתה מברך עליו בורא פרי אדמה רק כשהוא מבושל, ואם אתה אוכל אותו כמות שהוא חי, אתה לא יכול לברך עליו את הברכה שלו. ומכאן נגיע לחבושים. חבושים זה גם פרי שאתה בדרך כלל אוכל אותו רק כשהוא מבושל. כן? אבל אם אדם אוכל חבושים כשהם לא מבושלים, אי אפשר לאכול אותם. ואז אם אדם אוכל חבוש שהוא לא מבושל, שאי אפשר לאכול אותו, הברכה שלו, נקרא לכם את השולחן ערוך, חבושים, כשהם מרוקחים בדבש, מברך עליהם בורא פרי העץ. אבל כשהם בפני עצמם, הם לא רואים לאכילה, ואז מברכים עליהם שהכל. אותו דבר, בתפוחי יער. תפוחי יער זה תפוחים כאלה קטנים, לא יודע איך קוראים להם, שאפשר לאכול אותם, אבל זה לא נזרע, אף אחד לא זורע אותם. אז מכיוון שלא זורעים אותם, הברכה שלהם שהכל. סברס, היום זורעים אותו, אבל בדרך כלל זורעים אותו לגדר. לפי האריזל, שאיסבא דדברה, אף על פי שהם לא נזרעו לצורך אכילה, מחמת חשיבותם מברכים עליהם, אז על סברס מברכים היום בורא פרי העץ, ולא בורא פרי אדמה, כמו שיש טעו לחשוב. שקדים. שקדים, מה מברכים על שקדים? בורא פרי העץ. נכון? אז בואו נראה רגע שיש בנושאים האלה כמה וכמה הלכות. גם ששקדים לכאורה מברכים עליהם בורא פרי העץ, שקדים אמרים,
כשהם קטנים, מברכים עליהם בורא פרי העץ. כשהם גדולים ומרים, לא מברכים עליהם, דאזוק ימזקה. והטעמא דמילתא, כשהם קטנים, זה העיקר. עיקר אכילתם היא הקליפה, והיא איננה מרה, הירוק. וכשהם גדולים, עיקר אכילתם מה שבפנים, והוא מר. אבל זה במרים. במתוקים זה בדיוק הפוך. במתוקים אתה זורע את השקדים בשביל לאכול את הפרי בסוף. אז אם אתה אוכל את הירוק של השקד המתוק, אתה מברך עליו שהכל. אז אתה יכול לראות שני שקדים ירוקים, על אחד ברכתו בורא פרי העץ, על אחד ברכתו שהכל. למה? זה שהוא מר, אתה מברך עליו בורא פרי העץ, כי עיקר גידולו בשביל עכשיו. זה שהוא מתוק, זה לא עיקר גידולו. עיקר גידולו זה הסוף, השקד האמיתי. אז עליו אתה מברך רק שהכל, ולא בורא פרי העץ. הנה, אותו דבר, רק זה תלוי מה מטרת הגידול. אז שוב לשים לב, בשקד מר, כשאתה אוכל אותו, כשהוא ירוק, אתה מברך בורא פרי העץ, כשאתה אוכל אותו כשהוא מר, לא מברך בכלל, כי זה אזוק מזקה, זה אפילו רעל, זה שקד מר, צריך לדעת, הוא מר כי הוא רעיל. שקד מתוק, כשאתה אוכל את הירוק, אתה מברך בורא פרי, שהכל נהיה בדברו, כשאתה אוכל אותו כשהוא מלא, אתה מברך עליו בורא פרי העץ. מה? למרות שמוכרים אותו בשוק, את מה? את הירוק, כן, אבל זה לא עיקר גידולו, כמה מוכרים בשוק. אם אתה בודק כמה מוכרים בשוק ירוק וכמה משתמשים שקדים, אז זה לא אחד מני אלף. אם לקחו שקד מר ובישלו אותו, והוציאו לו את המרירות, והוסיפו לו דברים אחרים ונהיה מתוק, מברכים עליו בורא פרי העץ. החידה מביא ברכי יוסף. אדם ראה שקד, חשב שהוא מתוק, בירך עליו בורא פרי העץ, ואכל אותו ומצא שהוא מר. אז האדם הזה עכשיו מתלבט, ברכתי, כדי שלא תהיה ברכה לבטלה, אני אוכל אותו, או לא אוכל אותו. מה צריך לעשות? אז אומר ברכי יוסף, החידה, אינו מועיל עם אוכלו, כדי שלא תהיה ברכתו לבטלה. למה? דאין זה נהנה. זאת אומרת, זה שאכלת אותו עכשיו, זה לא הפך את הברכה שברכת עליו בתחילה, בורא פרי עץ, לברכה שלא לבטלה. מכיוון שהברכה הייתה ברכה לא במקום. זאת אומרת, אם ברכת בורא פרי עץ, השקד מר, זה ברכה לבטלה. אז יש לך שקד מר, יש ברכת ואכלת, יש עכשיו תענה את עצמך ותמשיך לאכול אותו, לא פתר לך את הבעיה, ממילא זה לא מועיל. אגוז בוסר, כן? שהוא מבשלים אותו בדבש, מברכים עליו שהכל. וכן אותם אגוזים ירוקים, שמבשלים בדבש בעודם ירוקים ומברכים עליהם שהכל. אבל אגוז גמור שמבשלים אותו, כן? מברכים עליו בורא פרי העץ. לכן אם אדם לוקח למשל סומסום שהוא בריבוע, כן? שעושים אותו או בטנים שעושים אותם בריבוע. הברכה היא לא שהכל, אלא הברכה היא כמו הברכה שלו, עדיין הוא בורא פרי האדמה. אתה לא מברך עליו, ואם אתה יש לך שקדים שמצופים בסוכר, הברכה בורא פרי העץ. כל מאכל שאדם, כל האוכלים והמשקים שאדם אוכל ושתה לרפואה, אם טעמם טוב והחך נהנה מהם, מברך עליהם תחילה וסוף. כן? אבל אם אין טעמו טוב, ואתה אוכל אותו, אדם לוקח, לא לכם כדור, הוא לא מברך, וגם אם הוא לא, מעביר אותו עם מים, אם הוא צמא באותה שעה שהוא שותה, אז מברך עליהם שהכל, אם הוא לא צמא, אני לא מברך. אותו דבר, אם אדם נתקע לו בגרון אוכל, כן? אינו מברך, לא לפניו ולא לאחריו. לפניו אתה יכול להגיד לא מברך כי נתקע לו בגרון, הוא לא יכול לברך. אבל גם אם הוא יכול לברך, הוא לא צריך לברך. מכיוון שהשתייה שהוא שותה, לא בגלל שהוא צמא, הוא שותה כדי להעביר את האומצה שנתקע לו הגרון. מכיוון שהוא מברך כדי להעביר את האומצה שנתקע לו בגרון, אז זה לא, זה כמו שותה מים לרפואתו.
ואם אדם שותה מים ברפואתו, או להעביר משהו שנתקע לו בגרון, לא מברך, לא לפניו, וגם לא לאחריו. מה הדין אם אדם אכל מאכל איסור? מברך או לא מברך? לא עליכם. אמרו לבן אדם, התרופה שלך לאכול את זה או את זה או את זה. מה הדין? אומר השולחן ערוך, נהנה? מברך עליו תחילה וסוף. אגם שזה מאכל איסור. לא עליכם, אדם הביא לו לאכול ביום כיפור, איזה אוכל שאסור לאכול, או ביום חול, או ביום שבת, או בשלולו בשבת. כל המקרים האלה, כן? בין אם זה ביום כיפור, בין אם זה בשלולו בשבת, בין אם זה מאכל איסור מצד עצמו ביום חול. כל המאכלים האלה, אומר שולחן ערוך, מברך עליו תחילה וסוף. למה? סוף סוף, נהנית, הותר לך לאכול, מפני הסכנה, לכן מברך עליו תחילה וסוף. יש עוד כמה הלכות לגבי מאכלים, חשובים. יש כלל שאנחנו אומרים אותו תמיד, כלשהו עיקר ואימו תפלה, מברך על העיקר ופותר את התפלה. כן? וזה דבר שיש לו נפקמינה לכל אחד מאיתנו, שאוכל נגיד אורז עם ירקות, אורז עם בשר, יטריות עם בשר, יטריות עם ירקות, וכן על זה הדרך. אם קודם דיברנו על מרקים, אז בואו נדבר עכשיו על סוגי מאכלים. אז הכלל בדברים האלה הוא אחד. קודם כל, יש שלוש אופציות. שזה מונח בצלחות נפרדות, שזה מונח באותה צלחת בפינות שונות, שזה מונח באותה צלחת וזה מעורבב. כל אחד מהם דין אחר. כשזה מונח בצלחת אחת, בצלחות נפרדות, כל אחד בחר בפני עצמו. כשזה מונח בנפרד באותה צלחת, כן? אז זה תלוי. אם הדגן הוא העיקר, מה זה דגן? פתיתים, מקרונים, יטריות, כן? זה דגן. אם הדגן הוא העיקר, אפילו שהוא המיעוט, והבשר או הירקות מפוזר עליו בצורה של חתיכות קטנות, מברך מזונות ופותר את העיקר. אבל אם יש לך רבע עוף, יש לך מזונות ורבע עוף, מזונות ואיזה נקניק ליד זה, מזונות ואיזה סטייק בקר ליד זה, או דג ליד זה, אז מברך שהכל על הבשר ואחר כך על המזונות. למה לא הפוך? כדי שהמזונות לא יפטרו לך את הבשר ותיכנס לספק ברכות. אז שוב, אם זה חתיכות בשר מפוזרות בתוך היטריות, אז מברך מזונות ופותר את הבשר. אם זה חתיכת בשר, מה שנקרא חתיכה, הרי התכבד, מברך שהכל, ואחר כך מברך מזונות. אותו דבר, יש לך, אם יש לך ירקות, ירקות ויטריות. אם הירקות מעובבות עם היטריות, אתה מברך על היטריות ואתה פותר את הירקות. ואם הירקות הם משהו בפני עצמו, גדול, ראוי, מכובד, אתה מברך על כל אחד בפני עצמו. כשיש לאדם סלט פירות וירקות, אז לדעת הבן איש חי, אם כל פרי ניכר לעצמו, אף על פי שהחתיכות קטנות, מברך שתי ברכות. קודם כל אנחנו מברכים ברכה אחת בורא פרי העץ, ואחר כך ברכה בורא פרי האדמה. אבל אם הפירות והירקות דבוקות זה בזו, מברך על הרוב, אם הרוב זה עץ, מברך בורא פרי העץ, אם הרוב זה אדמה, מברך בורא פרי האדמה. אם יש בסלט פרי שלם, כגון צימוקים או דבדבנים או ענבים, צריך לברך עליהם. ואם מברך דבר, על איזה דבר, צריך לדעת לברך קודם כל על אותו דבר שהוא
משבעה מינים שנתברכה בהם ארץ ישראל, אפילו אם חס ושלום הם גדלו בחוץ לארץ. הרב עליו השלום תמיד היה רגיל לומר, כתב בחוברת שלו, שאם יש לאדם פירות שצמחו בארץ ישראל ופירות שצמחו בארץ אחרת, עדיף פירות שצמחו בארץ ישראל. למה? כמו שהוא מביא את הבח, הבח כותב שהפירות של ארץ ישראל צומחות בזכות השכינה ששורה בארץ. הבח מסביר את זה ואומר שכשעם ישראל גלה מארץ ישראל, כתוב שכשישראל גלו, שכינה ירדה מהם, כמו שאומר הקדוש ברוך הוא ליעקב אבינו, אנוכי ארד עמך מצרימה, ואנוכי הלכה גם עלו, וכשגלו ישראל למצרים, שכינה מהם. אומר רב שמעון בר יוחאי, כל מקום שגלו, שכינה מהם. מכיוון ששכינה גלתה יחד עם עם ישראל מארץ ישראל, אז באותה הזמן אומרת התורה, גופרית ומלח שריפה כל ארצה. לא תזרע, לא תצמיח, לא יעלה בכל עשב, כמהפכת סדום ועמורה, אדמה וצבעים אשר הפך השם באפו וחמתו. וכולנו יודעים וזוכרים שלפני 100 שנה ויותר, הארץ הייתה כפשוטו, כמו שהפסוק אומר. קשה להאמין בזה, כשאתה רואה היום את ארץ ישראל איך שהיא, ברוך השם, בנויה ופורחת וצומחת ונטועה, והכל כל כך מבורך בה, להאמין שלפני 100 שנה פה היה הכל גופרית ומלח, שריפה כל ארצה, אבל זו עובדה. אומר הבח, למה זה קרה? אתה חושב כי היהודים הגיעו לארץ, והם התאמצו ונטעו וחרשו וזרעו, זה לא הסיבה. הסיבה העיקרית, מכיוון שכשהם חזרו לארץ, שכינה חזרה עמהם. ומה שמצמיח את הפירות, זאת השכינה. מה שהזכרנו מקודם, מוצא פי השם, שהוא מחיה את הפירות ונמצא בתוכם. מכיוון שמוצא פי השם הוא המחיה, ושכינה חוזרת עם עם ישראל, שנאמר, ושב השם אלוקיך את שבותך וריחמך, כולנו מכירים את הדרשה של חז"ל, והשיב, לא נאמר, אלא ושב, מלמד שהקדוש ברוך הוא בעצמו שב עמהם, הוא שב עמהם לארץ ישראל, מכיוון שהקדוש ברוך הוא שב עמהם, זאת אומרת, שכינה חוזרת לארץ ישראל, אם שכינה חוזרת לארץ ישראל, זה מה שמחיה את כל הפירות. הבח כתב את זה לפני כמה מאות שנים. לפני כמה מאות שנים, הדברים שלו היו בגדר דרשה. היום אנחנו נהנים לחזור על הדרשה שלו, מכיוון שמה שהוא כתב בחוכמתו, חכם עדיף מנביא, אנחנו רואים אותה מול עינינו. אנחנו מול עינינו רואים איך שמאז שעם ישראל חוזר לארצו, חזרה השכינה לישראל, ופירותיה של ארץ ישראל הם גם מתוקים, הם גם מרובים, הם גם בריאים, הם גם משובחים, מעלתם כל כך גדולה וחשובה. אז מחמת מה זה הברכה הזאתי? מחמת השכינה ששורה בארץ ישראל. לכן הרב עליו השלום היה כל כך כל כך מהדר לאכול מפירות ארץ ישראל דווקא. הוא אומר, כי מעלת פירות ארץ ישראל היא מפני השכינה. ואני זוכר שהרב עליו השלום היה תמיד מתאר לנו ואומר, תתאר לעצמך שעל גבול ארץ ישראל יש שני עצים, אחד רחוק מהשני, מרחק של 2 מטר, מטר. הוא אומר, אפילו עץ אחד. חצו לשניים, אחד פה, חציו שם. הוא אומר, הפירות האלה, יש בהם קדושה, ולכן הפירות האלה הם טבל. כי מה זה טבל? שמעורב בהם חלק קדושה שצריך להגיע לכהן, להשם לכהן. ורק שאתה לוקח את החלק הקדושה שבתוכו ומעביר אותו לכהן, אז אתה יכול לאכול את הקדושה שנשארת בתוך הפירות. והעץ שלידו במרחק מטר, כן? העץ שלידו גם יש לו פירות, גם זה אתה יכול לאכול בלי למה? אין בו קדושה. תגיד, זה תפוח וזה תפוח. הכל השם, מה ההבדל? לא, זה הבדל. שארץ ישראל בגבולותיה, לכן התורה מפרטת, מפרפת מסעיר את הגבולות שלה, לומר לך, בגבולות האלה שורה שכינה. בגבולות האלה יש חוקים מיוחדים.
הפירות שצומחים פה הם פני השכינה. הפירות שצומחים בחלק השני שלה, אלה פירות שצומחים, כי ככה, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. זה לא מחמת השכינה המיוחדת, ולכן, כשמדינות אחרות, גם כשבזמן הגלות צמחו בהם פירות, וזה לא אותה מדרגה. ולכן הרב היה מאוד מאוד מקפיד על פירות של ארץ ישראל, על יין של ארץ ישראל, אפילו אני ראיתי אותו פעם על מים של ארץ ישראל. היה הביא לו בקבוק מים שלא מארץ ישראל, הוא לא שתה. אמר, מה, זה מים של ארץ ישראל, זה מים אחרים. יש סיפור על הרב שפעם אחת היה באיזה מקום בחוץ לארץ, הביא לו לעשות קידוש של יין של חוץ לארץ. אמר, אי אפשר. אמרו לו, מה אתה רוצה? אמר, אני רוצה יין של ארץ ישראל. אמרו לו, אין. אמר, אין דבר כזה, מה זה אין? יש. בא בעל הבית, אומר לו, הרב, אין לי. אמר לו, יש. מה זה אין? יש, תחפש. אמר, אין. הביאו אותה מחסנאי. אמר המחסנאי, אין. אמר לו, הרב, במטבח שלך, יש לך שם, בצד שם איזה, כמה ארגזים של ינות, הארגז התחתון זה יין של ארץ ישראל. אמר לו, הרב, אני מכיר את המחסן שלי בעל פה. אין. אמר לו, לך תראה. אמר לו, הרב, מה אני אלך? אמר לו, לך, אני מחכה לך. הלך, חזר עם ארגז ינות של ארץ ישראל. אמר לו, באמת, שכחתי, וזה לפני כמה שנים שמתי אותו. לא זכרתי. ולמה זה? מפני שבח ינה של ארץ ישראל, שהיא הפירות שלה מפני השכינה. אז הרב לא היה, כאילו, בדרך כלל היה מסתיר את המדרגות הרוחניות שלו. באותה שעה אמר, אולי כדי שאלה שבחוץ לארץ יבינו מה זה ארץ ישראל. כדי שיבינו, יראו את מעלתה של ארץ ישראל, אז הוא עשה את זה בשבילהם. אבל זה באמת זה. זה באמת מחמד שהפירות האלה הן פירות שגדילות מפני השכינה. אז אנחנו מסתכלים, לא תמיד מבינים. לכן כל העניין של הברכה, עניין הברכה הוא כדי שאנחנו נתבונן, אנחנו רגילים לאכול. לא שמים לב, עלולים לא לשים לב. צריכים לשים לב בכל ברכה, לכוון כמה שיותר בברכה, כמה שיותר בכוונה, כמה שיותר מהלב, כמה שיותר מהנשמה. תמתין דקה אחת לפני שאתה מברך, תתבונן על מה שאתה מברך, וכמו שהרב צדקה עליו השלום היה רגיל לומר, תחלק את הברכה על שלוש חלקים, על כל חלק תתבונן, תחשוב, על כל מילה תחשוב, תתבונן. אתה שם לב שהברכות האלה, אלה מדגישות את העובדה שמה שמחיה כל דבר זה מוצא פי השם. יהי רצון שנזכה באמת לחוש תמיד את הקדושה שבכל דבר ודבר, אמן ואמן. בשעה טובה, רק לפני שהרב יסיים, נודיע לציבור שהוקם בעקבות המענה הגדול, הביקוש הגדול לשאלות בהלכה ושאלות בכל הנושאים שקשורים לתורה, הוקם בית הוראה בהדרכת הרב, בהדרכת מורנו הרב שמואל אליהו שליטה. ניתן לקבל בבית ההוראה מענה יעיל, מהיר, בכל ימות השבוע, כולל יום שישי, כולל מוצאי שבת. אני אתן פה את מספר הטלפון, אפשר לפנות לבית ההוראה גם בטלפון, גם בוואטסאפ, גם בקבוצות וואטסאפ. אז מי שרוצה לרשום את מספר הטלפון, אני אחזור פעמיים. מספר הטלפון של בית ההוראה בהדרכת מורנו הרב שליטה, 07-33-75-0000. 07-33-75-0000. זו הזדמנות גם להגיד תודה רבה לאיגוד רבני הקהילות, לרבני איגוד רבני הקהילות שנרתמו לטובת העניין, ובעזרת השם ייתנו מענה. במקרה הצורך השאלות יועברו על ידי הרבנים לרב, והרב ייתן את המענה דרך הרבנים, ככה יקל על הציבור להגיע לרב. אני אגיד את המספר פעם השלישית למי שלא הספיק לרשום, 07-33-75-0000. חזקו ואמצו. רבי חנינא בן הקשר אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר. Amen.
חי ורעי, אתם זוכים לשמח לב, חתנים, יתומים, חתן וכלה, יתומים מאב האם, לאח הכלה, בן של האלמנה.